הנה פתרון לשאלה מתסבכת 8 והסבר למה היא כל כך מתסבכת. רוב הפתרונות התחלקו או ל-96 או ל-40, והנה הסיבה. כמו שאתם רואים, 1 ועוד 4 שווה 5, והחוקיות היא 1 כפול 4 ועוד 1 שווה 5. אחר כך יש לנו 2 ועוד 5. 2 כפול 5 ועוד 2 שווה 12. אחר כך 3 כפול 6. 3 כפול 6 זה 18 ועוד 3, 21. ואז 8 כפול 11 זה 88 ועוד 8 זה 96. אבל יש לנו עוד חוקיות, למשל 1 ועוד 4 באמת שווה 5. ואם אנחנו ניקח את ה-5 הזה לשורה למטה ונעשה 5 ועוד 2 ועוד 5, אנחנו נגיע ל-12. ואם עוד פעם ניקח את ה-12 למטה, 12 ועוד 3 ועוד 6 שווה 21. והרבה אנשים זיהו את החוקיות הזאת ואמרו 21 ועוד 8 ועוד 11 שווה 40. עכשיו אני רוצה להסביר למה בעצם 40 זה טעות. אם תשימו לב לטור השמאלי, 1 ואז 2 ואז 3 ואז זה קופץ ל-8. ובטור הימני זה מתחיל ב-4, 5, 6 וזה קופץ ל-11. מי שזיהה את החוקיות בעצם יצר סדרת סכומים, אבל הוא דילג באמצע על איברים. עכשיו בואו נראה בעצם מה היה קורה אם לא היינו מדלגים על האיברים האלה. בעצם מה שעשיתי עכשיו, אני השלמתי את החסר. כלומר, בצד שמאל, 1, 2, 3 וזה ממשיך עד 8, ומצד ימין יש לנו 4, 5, 6 עד 11. ואז אנחנו לא דילגנו על חלק מהאיברים. וכמו שאתם יכולים לראות, אם אנחנו ממשיכים את החוקיות הזאת באותו אופן, כמו שזיהינו את הסדרת סכומים, אנחנו נמשיך עד האיבר האחרון ונגלה שוב שהמספר הוא 96. ולכן התשובה שלנו היא 96.